ב4.9 יש פעולת פתיחה, כולם יבואו לשם וגם אתה. מכנס חכי עליי, העניבה בידיי, יהיה מפקד בוודאי, אז בוא תצטרף. הטירוף עולה, כל מי שרוצה הוא מוזמן לפעולת פתיחה של אומץ. היי חניכים, פעולת פתיחה מספטמבר, יהיה פצצה, כל המדריכים פוגשים אותך, אז יאללה בוא כבר לפעולה. היי חניכים, פעולת פתיחה מספטמבר, יהיה פצצה, כל המדריכים פוגשים אותך, אז יאללה בוא כבר לפעולה. אז רק לא לאחר, לא צריך להתגנדר, חכי לו משהו אחר, אז בוא לפעולה. ההתרגשות בשיאה, כל ילד וכל ילדה, זה כבר כתוב בתורה, יש פעולת פתיחה. 4:30 כל החניכים בשבט מתייצבים לפעולת פתיחה של אומץ. היי חניכים, פעולת פתיחה מספטמבר, יהיה פצצה, כל המדריכים פוגשים אותך, אז יאללה בוא כבר לפעולה. היי חניכים, פעולת פתיחה מספטמבר, יהיה פצצה, כל המדריכים פוגשים אותך, אז יאללה בוא כבר לפעולה. אז אם אתה כבר בא לפעולה 4:30 בשבט המשוגע, אין אחד שלא בא לפעולה, יהיה פה אווירה עולף העצמה. אחי, אתה בא לפעולה פתיחה? לא יכול, יש לי חוג. אחי, חוג זה לא באופנה, בוא לפעולה. יאללה גדוד אומץ מעצמה. כן, אומץ. 4.9 אומץ, בואו לפעולה. גדוד אומץ. היי חניכים, פעולת פתיחה מספטמבר, יהיה פצצה, כל המדריכים פוגשים אותך, אז יאללה בוא כבר לפעולה. אז אם אתה כבר בא לפעולה 4:30 בשבט המשוגע, אין אחד שלא בא לפעולה, יהיה פה אווירה עולף העצמה. דוד אומץ, בוא לפעולה פתיחה. 4.9